imagine me and you and me. No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together. פשוט חלום, לא בכל יום רואים דבר כזה. טעמיות ואתה. ואני שואל את עצמי, האם אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה? לא! זהו שכן. חגיגה של עוגות ועוגיות לבילוי ביתי מושלם. מאפלת, יוצאים לבלות בבית. מאמי, הוא התעורר. אבל הוא רוצה אותך. אותך. אוקיי, אני קמתי אתמול. אני קמתי שלשום. פעמיים. הילד רוצה את אבא. מי זה? יואב, מהבנק. זה שעזר לנו לבחור את המשכנתא? בטח. מומחה? מה? לא תקשיב. משכן פועלים משכנתאות. הבית שלכם, המומחיות שלנו. כשאתם פותחים נשנושים, קחו בחשבון שלא תוכלו להפסיק. נשנושים, זה ממקרקר. יש כאלה שנוהגים, ויש כאלה שנוהגים להנות. מיצובישי לנסר החדשה, תרשה לעצמך לחיות קצת. ועכשיו, ייכנסו לאולמות התצוגה ותענו מטרייד-אין במחיר מחירון. טיפה חדשה מציגה, מגוון ניחוחות מדהימים כמו שיש רק למרקחים. הניחוח המרגיע של טיפות טל, הניחוח המעודן של פריחת הלימון, והניחוח הנפלא של ניקיון מרענן. נסו את טיפ החדשה עם עוצמת ניקיון שלא הכרתם. טיפ החדשה, לניקיון יש ניחוח טיפ-טופ. סקטור ספורט, be everywhere. עכשיו בקולנוע, מאת הבמאי של היום השלישי. It's happening all around the world. Come on! היום שאחרי מחר, בקולנוע. שיש כאלה שמדברים יותר, ויש שמדברים פחות. לכן, אורנג' מציגה מהפכה בחשבון החודשי שלך. אורנג' חבילות. תתכונן לקבל הרבה, הרבה יותר. נשמע מצוין? נשמע אורנג'. בשלט ותוכלו להנות בכל זמן שתרצו. רק לילדי הוט. הוט, מה אתה אוהב? עיניי אל מול עינייך, נושם את חיוכייך, הכי קרוב אלייך, אמא. אוסף את מילותייך, נשקף בדמעותייך, הכי קרוב.
אימא. אין כמו חלב אם. לכן פיתחנו למענכת מטרנה, הדומה בהרכבה לחלב אם. מטרנה, הכי קרוב לאימא. מגה גלופלקס והפרקים שלך מרגישים כמו חדשים. מוצר הפרקים הטבעי היחיד שנחקר מדעית בישראל ונמצא יעיל. כי לגוף אין חלקי חילוף. צ'אמפי, צ'אמפי, דוקטור פט, בחירה עם בשר, מזון לכלבים ולחתולים כזה עוד לא הכרתם. טעים, בריא, מזין, והעיקר מכיל בשר. אני ממליצה על דוקטור פט וגם צ'אמפי. כל החיידקים מכאן עוברים לכאן. וכל החיידקים מכאן עוברים לכאן. לטוילט דק יש פתרון מושלם. מברשת הפלא של טוילט דק. מחברים ראש מברשת המכיל חומר חיטוי, מנקים ונפטרים מהחיידקים. אז תזרקו את המברשת הישנה ותתקדמו למברשת הפלא של טוילט דק. הדרך הנכונה לניקוי האסלה. עוד מוצר מתקדם ממשפחת טוילט דק. די כוסות יין בערב אחד? סומט! סומט 5, תבליות למדיח הכלים. 5 פעולות בתבליה אחת. סומט, מבריק כמה שזה נקי. מזדה מגן, טויוטה מגן, פז'ו מגן, סוברו מגן, יונדאי מגן. מהיום, גם המכונית שלך שבמבצע יכולה לקבל מחיר מחירון ולהפוך לרנו מגן 2006. מבצע טריידין אקספרס ברנו. גם מחיר מחירון וגם רנו מגן חדשה בתוך 4 ימי עבודה. עכשיו, בכל סוכנויות רנו. כל הלבובות שבעולם מהיום במולט, חדש ממולט, נייר רך ויפה יותר עם המון לבובות. שמנו את כל הלב במולט. משקאות היוגורט של טרה מכילים ג'ינסנג, תה ירוק וקמומיל. הרגשה שכולה אנרגיה. היום, כשהטמפרטורות יורדות, גם הקטמים יורדים. כי לאריאל יש אנזים ייחודי הפועל גם במים קרים. היא מסירה קטמים במים קרים טוב יותר מאבקות אחרות, ובכך הבגדים נשמרים ואינם מתכווצים. אריאל, בלי פשרות. חייל, יש לך 20 שניות לשמוע את ההצעה הכדאית ביותר לחיילים, רק באורנג', הרשת הנבחרת על ידי האגודה למען החייל. שלם פחות כבר מהדקה השנייה. 49 אגרות לדקה הראשונה ו-29 אגרות החל מהדקה השנייה. ובנוסף, מכשיר מתקדם שבתוכנית מתנה. ההצטרפות לתוכנית ל-36 חודשים בתשלום חודשי. יעתי נשמע מצוין, יעתי נשמע אורנג'. בחיים צריך לדעת לשחק נכון. קניתם בית. זוכרים שהלכתם לבנק כדי לקבל משכנתה? בבנק חייבו אתכם לשלם גם ביטוח למשכנתה. מאות שקלים בשנה. יש לי הפתעה בשבילכם. בואו אחריי. מהיום מעבירים את ביטוח המשכנתה לביטוח ישיר וחוסכים עד 50% מהתשלום. חייג ישיר, קבל מחיר. 5-6-5-40-40 ביטוח ישיר. יותר מ2.5 מיליון אנשים כבר קנו מוצרי חשמל בסנסו. בשירות, באמינות, במחירים וגם במבצעים. אני סומך על סנסו. למשל, קונים מכונת כביסה קריסטל, בוחרים מתנה בשווי 700 שקלים. מפני הרים, מגהץ קיטור, סיר טיגון או שואב אבק. סמוך על סנסו. סמוך עליי. תראו את המכשיר החדש של סודה קלאב. ממיכל גז אחד מכינים 100 בקבוקי גזוז. פי 3 ממיכל רגיל. מי? שנגמר מיכל הגז, בטלפון אחד סודה קלאב מגיע אליי הביתה. גזוז ישיר? וואי! הגיעו ימות השליח. זה באשוראי. סודה קלאב מודל 98 בהנחה מדהימה. צלצלו 1-800-300-100. מוכנים? היקון? טוס, במחירי הדקה ה-90. פריז, 199 דולרים. לונדון, 199 דולרים. אנטליה, טיסה 4 לילות, 168 דולרים. הדקה ה-90. טוסו לצלצל. 055-33-19-90. הדקה ה-90, כל הזמן מפתיעים. ולידיעת מנויי סלקום, מזג אוויר נפלא, צפוי לנו היום. גובה הגלים עד 20 סנטימטרים, והים יהיה נוח.
סלקום קלאב, מועדון של מתנות, הנחות והטבות רק למנויי סלקום. לפרטים ולהזמנת קטלוג ההטבות החדש, חייגו מהסלקום כוכבית 456. סלקום קלאב, למנויי סלקום בלבד. סליחה, למה אפולו תדירן? תראה, אפולו זה מקרר ענק, אפילו בדלת נכנס כפול. יותר ויותר אנשים קונים אפולו תדירן. רק בוויזה אלפא תהנו גם מהנקודות והכוכבים שצברתם בכרטיסים אחרים ותקבלו מתנות מהר יותר. מתחילים לחיות חכם, וויזה אלפא. אתה יודע מה אתה צריך לעשות כדי לשאול את כל מבוטחי מבטחים אם הם ישנים בשקט? להתקשר למיליון איש. אבל עד אז, כבר תצא לפנסיה. צלצל לקבוצת מבטחים, ותוכל להצטרף לקהל לקוחותינו הנהנה מיתרונותיה של קרן הפנסיה הגדולה והמובילה בישראל. הכי חד, הכי זהב, הכי עכשיו. תו הזהב שופרסל, תו אחד גדול שקונה הכל. זה הולך להיות חג הזהב. 30 הרשתות המובילות ותו זהב אחד. 1-800-692-692. 780 ו... את דיברת בסלולרי מהבית? למה אני? את חושבת שאבא שלך פרייר? לא, אני! שוע! מה? דבר עם בזק, דבר עם בזק, מהבית רק עם בזק, עולה! עולה! בזק, בזק! רק 31 אגורות לחמש דקות. פרייר, מי שמדבר בסלולרי מהבית. חיסכון של 10% לנוסעים הלוך ושוב בחלק מהקווים הבינעירוניים, גם אצל נהגי אגד. אז תתחילו לחשוב הלוך ושוב. אגד בדרך שלך. You feeling lazy, boy? No, master. You better put a shine on them shoes or you're going to feel my whip. You be threatening my nigga, boy. רוצה לעבור לסרטים חדשים? יס! יס מציגה, קיץ של 170 סרטים חדשים, ובהם 70 בחורות בלעדיות. התקשרו כוכבית 2080. יס! הקיץ שווה לאכול רק אליט, והרבה. מבצע אליט פארק. קונים מוצרי אליט ב-29.90 ונהנים מחוויית לונה פארק שלא הכרתם. הופעות חיות והמבוך הגדול בעולם. פרטים בטלמסר ובאינטרנט. בוקר עולה, אתה מתעורר, העיר גדולה כל כך, דנטן. יש הרבה קווים, אז ניכנס ישר לקצב. עלה לאוטובוס של דן, חסוך גם זמן גם כסף. דנטן, מגיע לכל מקום. דנטן, ככה זורמים היום. דנטן, הדלתות נפתחות. דן, הדלתות נפתחות לקראתך. כמה לרשום בצ'ק? 300. פרידמנים נותנים 600. 400. גם ככה עוד חודשיים ברית. מי זה? זה יואל מהבנק, זה שעזר לנו לבחור את המשכנתא. מומחה? מה? לא תקשיב. משכן פועלים משכנתאות. הבית שלכם, המומחיות שלנו. רק הפועלים. יטוסטוס, מה אוכלים? אוכלים את הלב, זה מה שאוכלים. איזה רעב. נדבק לי העוקץ לגב. תאמיני לי אכזרי עם האנשים האלה. לא אוהבים יטושים. איטוש, לילה שלם בלי עקיצות. יעיל למשך 8 שעות. 8 שעות? זה דיאטת רצח. קונה מכונית יד שנייה? קודם כל תבדוק ממי אתה קונה אותה. אורות גבוהים, אורות נמוכים, איתות ימין, איתות שמאל, אורות עזרה. אוקיי. תגיד, היית לוקח אותו? בעיניים עצומות. היכנס לרשת אוטו סנטר. צי מכונית יד שנייה, ראש שקט והתחייבות להחזר כספי מלא בתוך 3 ימים מיום הקנייה. אוטו סנטר, כוכבית 2332. אל תאמין לנו, תבדוק אותנו. יש לנו בזטה שמן זית שמתאים לכל. התלבטנו מה לכתוב על התווית. מתאים לטיגון ביצים, לשניצל, לסלט, תפוחי אדמה, הכל. אבל אז היינו צריכים בקבוק כזה. אז כתבנו, מתאים לכל. איך תדעו שזה מתאים לכל? כתוב. אם זה לא זה, זה לא זה. הכלב
שלחה לי את שיעורי הבית. אני אוהב לאכול תרד. לא אני שברתי את החלון. אני אסדר את החדר אחר כך. בחיים שלי לא שיקרתי. יש כאלה שיעשו הכל כדי ליהנות מהניחוח הנפלא של טיפה חדשה. כי לטיפה חדשה מגוון ניחוחות מדהימים ועוצמת ניקיון שלא הכרתם. טיפה חדשה, לניקיון יש ניחוח טיפ טופ. תשתי משהו? אולי זה קוקטייל? ראול! בא לכם קוקטייל, אבל בלי כל הדאווי. חדש ממאסט, קוקטייל המאסטיקים הראשון בישראל. משלבים שלושה טעמים ומקבלים טעם חדש ומדהים. מאסט, שמור על הפשחור. אסקייפ שלום והיום דברים שאפשר לעשות עם רבע מיליון לקוחות. למשל, לקרוא לחברה שלך אילנית, שתרד כבר למטה. ועם רבע מיליון איש אפשר להזיז את כדור הארץ מהמסלול שלי. או להחליף נורה בתחנת חלל סובייטית. להתקשר לספר השיאים, לבדוק אם צריך שם שיא חדש. No, thank you. ולעשות את האור הכי גדול בעולם. בקיצור, למעלה מרבע מיליון נשמות הצטרפו לאסקייפ. ולסיום, קצת תרבות. אסקייפ, בשלם. בעבר הרגשתי שכבה מחוספסת על השיניים. רופא השיניים שלי אמר שזה פלאק. ובלי טיפול עלולות להתעורר בעיות. הוא הציע להשתמש במשחת השיניים שהוא משתמש בה. קולגייט טוטל. עכשיו השיניים חלקות יותר. רופא השיניים אמר שהפה כולו נראה בריא יותר. קולגייט טוטל הוכחה מדעית כמסייעת בהפחתת פלאק מעל החניכיים עד 98% ובהגנה על השיניים ועל החניכיים ל-12 שעות. קולגייט טוטל, המומלצת ביותר על ידי רופא השיניים. זאת גם ההמלצה שלי. גרשון מקפיד על איכות המחבטים שהוא מייצר למאפיה. טעות אחת והם יתגנו אותו כמו נקניקיות. נקניקיות, נקניקיות, זה זוגלובק. ועכשיו, הפתיעו את המחבט שלכם בסדרת הנקניקיות החדשה של זוגלובק על האש. נקניקיות, זה זוגלובק. יש לך ביטוח רכב? 9 מיליון. יש לך ביטוח דירה? 9 מיליון. ועכשיו מבצע ב-9 מיליון. עושים ביטוח מקיף לרכב ומקבלים ביטוח מבנה דירה לשנה מתנה. 9 מיליון. גולל נייר טואלט חשמלי עוד אין לנו, אבל מכשירי חשמל שאתה באמת צריך, דווקא יש. All you need is Lego. האור שלך לא נח אף פעם. בשעות הלילה, בזמן שאתה ישן, האור שלך נשאר ער תמיד. לכן המציאו את פמפר סאנרייז, עם קרם ההגנה שעוזר למנוע גירויים באור התינוק. פמפר סאנרייז עם הקרם, להגנת האור בלילה ולבוקר טוב באמת. פמפרס, רואים את העולם דרך עיני התינוק. יום אחרי יום מדיח הכלים מתמלא אבנית, שומנים וחיידקים. הפתרון, פיניש מנקה מדיח. שימוש חודשי בפיניש מנקה מדיח מותיר את מדיח הכלים נקי כמו חדש. ניקיון מבריק מתחיל עם פיניש. טובים יותר. Hot Space, ערוץ חדש של סרטי מדע בדיוני. מתנה לחודשי הקיץ למנויי חבילת הסרטים. Hot, כל מה שחם. קונה מכונית יד שנייה? קודם כל תבדוק, ממי אתה קונה אותה? היכנס לרשת אוטו סנטר. צא עם מכונית יד שנייה, ראש שקט והתחייבות להחזר כספי מלא בתוך 3 ימים מיום הקנייה. אוטו סנטר, כוכבית 2332. אל תאמין לנו. רץ! תבדוק אותנו. גז! חשוב טיק-טק שישתלם גם במחיר. אני טיק-טק חייתי, אני אוהב לגלוש טיק-טק, יש קונפורמיישן. עכשיו נשאר
2600. טיק טק, מתקתקים לך חופשה גם בשירות וגם במחיר. אל תשברו את הראש. קחו קפסולת נורופן נוזלי. הקפסולה האדומה להקלה מהירה. קפסולות נורופן נוזלי. מפסיק במהירות את הכאב. גיא? מיכל? השמלה שלך מהממת. תודה. הרכב שלך מדהים. ניסה? מה יעשה גיא? יתרץ, ילחץ, יביא אותה בשיחוק. ערב מקסים, לא? אולי נטייל קצת ברגל? נכיר? שיחקת אותה רגיש? עכשיו תתרגש באמת. חדש, חישגן 4 על 4, 4 רכבי לנדרובר פרילנדר ועוד מאות אלפי פרסים כספיים בסדרה. יביא אותה בשיחוק, חישגן. סמקי רב קוטל, היחיד שמשמיד מיד גם חרקים זוחלים וגם מעופפים במוצר אחד. שניים באחד, קטלני מיוחד.